פרשת השבוע, פרשת תרומה, כתוב בפסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת אומרת שמבקשים מבני ישראל להביא כסף, זהב, נחושת, כל אחד מביא את תרומתו. יש לנו תכלית לבנות משכן לשם, כמו שאומר הפסוק, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ברמב״ם בהלכות בית הבחירה, במצווה הזאת יש שני סיבות. מצוות עשה לעשות בית לשם, מוכן להיות מקריבים בו הקורבנות וחוגגים אליו שלוש פעמים בשנה, שנאמר ועשו לי מקדש. רואים עניין הקרבת הקורבנות, אם זה קורבן של חטאת או אשם, או עולה או שלמים, תודה. העניין שהאדם, יש לו מקום לאן להביא את קורבנותיו. אבל יש עוד עניין שיש מקום בו הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו בתוכנו כאן בעולם. על ידי הבית לשם. אותו הדבר רואים בספר מלכים. שלמה המלך אומר, בניתי בית זבול לך שבתך עולמים. מקום בו השכינה תשרה כאן לעולם, בעולם הזה. ובספר בדברי הימים, וירא השם אל שלמה בלילה, ויאמר לו, שמעתי את תפילתך ובחרתי במקום הזה, לי לבית זבח. דהיינו, המקום הזה הוא גם משרת את עניין הקורבנות וגם הוא מקום בו השם משרה את שכינתו כאן בעולם. המעניין הוא שענייני הקורבנות נמצאים בספר ויקרא. אז למה בניית המשכן נמצאת בספר שמות? אומר הרמב"ן, עם ישראל, דהיינו, אברהם יצחק ויעקב היה להם שכינה שרתה איתם כאן בארץ ישראל. עם ישראל יורד למצרים בספר שמות, יוצא בחזרה ממצרים, בונה משכן וחוזר לדרגת ומעלת אבותיו. כל זה שייך לגלות ולגאולה. הגאולה נשלמה ברעיון שהקדוש ברוך הוא חוזר ומשרה את שכינתו בינינו, בני אברהם, יצחק ויעקב. זה החלק של... עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ענייני הקורבנות, מה שאנחנו מביאים לבית המקדש, זה שייך לספר ויקרא. רק שתי קורבנות נמצאים בספר שמות. קורבנות המילואים, דהיינו חנוכת המשכן, וקורבן תמיד. קורבן תמיד בוקר וערב, כל יום, הוא הקורבן שמסמל שהשכינה נמצאת כאן. בעולם הזה, בבית המקדש או במשכן. חנוכת המשכן, הקורבנות של המילואים, גם כן. כל השאר שייך לקורבנות שאנחנו מביאים מכל מיני סיבות ובכל מיני אירועים. זה שייך לספר ויקרא. אז בפרשה פה כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בספר שוט מוזכרת הסיבה של השראת השכינה. בספר ויקרא, שם מדובר על האדם כי יקריב מכם קורבן לשם, על החלק של המקום שעושים בו את הזבחים. זה החלוקה של שני הסיבות ושני המקומות בתורה מדברת על עניין המשכן. בספר שמות על עניין השכינה, בספר ויקרא על עניין הקורבנות. שבת שלום.